פרשת שמות היא הפרשה הראשונה בספר שמות. הפרשה פותחת פרק חדש בהיסטוריה של עם ישראל. יעקב, יוסף ואחיו נפטרו מהעולם, והמלך החדש שקם על מצרים מחליט לשעבד ולענות את עם ישראל, מתוך חשש שהם יהפכו לכוח צבאי וימרדו בו. האסטרולוגים בבית פרעה חוזים בכוכבים כי עומד להיוולד ילד יהודי שיושיע את עם ישראל. פרעה קורא למיילדות העבריות ומצווה עליהן להמית את הבנים הזכרים שיוולדו. המיילדות היראות את האלוקים לא מצייתות לדבריו. שוב באים האסטרולוגים לפרעה ומדווחים לו כי מושיע ישראל כבר נולד, אך הם לא מצליחים לפענח האם הוא יהודי או מצרי. בתגובה לכך פרעה מצווה גם על בני עמו להשליך כל בן זכר שנולד אל היאור. לעמרם ויוכבד נולד בן, ולאחר 3 חודשים האם יוכבד מכינה תיבה קטנה ומניחה בו את התינוק. את התיבה היא מניחה ביאור. מרים, אחות משה, מביטה משפת היאור על אחיה. בת פרעה יורדת ליאור ומגלה את התיבה. כשהיא פותחת אותה ורואה תינוק בתוכה, היא קוראת מילדי העבריים זה. משה גדל בבית פרעה ומקבל את השם משה, כי מן המים משיתיהו. כאשר גדל משה הוא יוצא מהארמון ורואה את אחיו היהודים סובלים. יום אחד בעוד משה רואה את צאן חותנו, הוא מוביל את הצאן למרגלות הר חורב. שם הוא מבחין במחזה מופלא. סנה בוער באש, אך האש אינה מכלה את הסנה. הוא מבקש להתקרב לראות את המחזה המרתק, אך אז קורא אליו האלוקים מתוך האש, ומצווה עליו להסיר את נעליו. כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש היא. משה רבינו רואה סנה בוער, עץ קוצני יבש בוער באש, ובכל זאת האש לא מכלה אותו. שואל המדרש מדוע התגלה הקדוש ברוך הוא אל משה דווקא בסנה הבוער. הוא משיב, כי בהתגלות הזו של הסנה הרגיע השם את דאגתו של משה. כשם שהאש אינה מכלה את הסנה, כך המצרים אינם יכולים לכלות את עם ישראל. וזהו המסר הטמון בהתגלות הראשונה של השם למשה. בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. תורה היא מלשון הוראה. התורה באה ללמד אותנו מסרים לחיים. מה ניתן ללמוד מסיפור הסנה? לו הייתי. לבני האדם יש נטייה לשחק במשחק אילו. אם רק היה קורה כך וכך, הכל היה בסדר. אם רק הייתי נולד בבית אחר, הכל היה טוב. אם רק הייתה לי עבודה אחרת, החיים שלי היו שונים. המקום שבו אנחנו נמצאים לא מספק אותנו, יש לנו הרגשה שאנחנו לא בסביבה הנכונה, עם המשפחה הנכונה, לא בעבודה הנכונה, וכל מיני מחשבות מהסוג הזה. המחשבות האלו גוררות את האדם לחוסר עשייה, ולעיתים גם לייאוש. האדם בעצם מרגיש שהוא האדם הלא נכון, במקום הלא נכון. המחשבה הזו מסיטה את האדם מעשייה חיובית בכאן ועכשיו, וכך חיים שלמים מתפספסים בגלל מחשבה מיותרת ולא מציאותית של אם רק הייתי. התפיסה היהודית מלמדת את האדם לזכור תמיד שהוא האדם הנכון במקום הנכון. בפרשה השבוע נולד משה רבינו, ובהמשך משה רבינו חווה התגלות אלוקית. משה רואה את הסנה הבוער, אך הסנה לא נשרף, לא מתעכל. בפסוק כתוב, ויאמר משה אסור הנא ואראה את המראה הגדול הזה. משה מתכנן ללכת לבדוק מה מיוחד בסנה הזה. וירא השם כי שר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה. ויאמר אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. כביכול משה רבינו אומר, אסורה מפה, אני אלך מכאן, ואלך לראות מה קורה שם. איפה שאני נמצא עכשיו זה כביכול לא מקום מיוחד. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תקרב הלום, כי בדיוק במקום שאתה עומד, זאת כבר אדמת קודש. היכן שאדם נמצא, עם כל מי שהוא, זה בדיוק היכן שהקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה. תהיה מי שאתה. אל תחיה בתחושה של החמצה, בתחושה של אולי אם הייתי שם או שם, חיי היו שונים. מה כן? של נעליך מעל רגליך. בינך לבין אדמת הקודש, בינך לבין ההבנה שאתה נמצא בדיוק במקום הנכון, מפריעות הנעליים.
ומה הם הנעליים? הקיבעון, התפיסות שלך. כדי שאדם יפנים ויבין שבמקום שהוא נמצא כרגע זה המקום עבורו, צריך להשיל את הנעליים. התקיעות שנמצאת אצלנו בראש. תתחיל להאמין שבדיוק במקום שאתה נמצא שם אתה צריך להיות. אז במקום לשחק בנדמה לי או בלו הייתי, תחיו את הרגע במקסימום. כאשר הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה בסנה, משה מקבל שליחות מהקדוש ברוך הוא ללכת למצרים ולבשר לעם ישראל על הגאולה. משה אומר לקדוש ברוך הוא שהוא חושב שהשליחות גדולה עליו, לא מתאימה לאישיות שלו. משה היה מגמגם וחשב שלא מתאים למנהיג לגמגם. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה משפט שכל אחד יכול להתחבר אליו בכל שלב בחיים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר השם אליו, מי שם פה לאדם, או מי ישום אילם או חרש או פיקח או עיוור, הלא אנוכי השם. טענת משה רבנו היא לכאורה טענה צודקת. לי יש בעיה של גמגום, ולכן אני לא מתאים לתפקיד. והקדוש ברוך הוא אומר לו, מי נתן את הפה לאדם? ומי שולח אותך לתפקיד? הקדוש ברוך הוא מודע למגבלה של הגמגום, ועם זאת נתן למשה גם את הציווי להוציא את עם ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מציאות חיינו, עם כל הכישרונות וכל היכולות, ובעצם את ארגז הכלים שלנו. ועם זה, נותן לנו את הניסיונות ואת היכולת לצלוח אותם. אנחנו חיים בתוך סיטואציות שהקדוש ברוך הוא כבר נתן לנו את הכוח מראש להתמודד איתן. כל ניסיון כזה או אחר שמגיע לפתחנו, יש לנו את היכולת להתמודד עם הניסיון. ואולי פשוט יקל עלינו להוריד מהגב את התיק עם המשפטים של אילו, של אם, של קשה לי. הפרשה היא לא רק על משה רבנו, אלא נוגעת לכל אחד מאיתנו, ולכל ניסיון שאנחנו עוברים. מעשה ביהודי שנפטר מהעולם בשיבה טובה והגיע לעולם העליון. עם הגיעו הראו לו את כל חייו כרצועת חוף ארוכה. לאורך כל הדרך הוא רואה 2 זוגות של עקבות בחול. לשאלתו מסבירים לו שאלו העקבות שלו ושל הקדוש ברוך הוא ההולך לצידו. הוא סוקר את מסלול העקבות ושם לב שבכל פעם שנהיה לו קצת קשה, נשאר רק זוג אחד של עקבות, ומיד כשנהיה לו טוב, שב זוג העקבות האחר. אז הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא ושואל, ריבונו של עולם, למה כשטוב לי אתה לצידי, אתה איתי, וכשרע לי אתה נעלם ומשאיר אותי לבד? והקדוש ברוך הוא מחייך אליו ואומר לו, בני יקירי, כשקשה לך, אני מחזיק אותך על הידיים, והעקבות בחול שאתה רואה, שלי הם. השבוע אנחנו מתחילים את ספר שמות שבו מסופר על גלות וגאולת מצרים. בפרק ג' התורה מספרת על הפגישה של משה עם הקדוש ברוך הוא בסנה. כיצד הוא רואה את הסנה הבוער וניגש לראות מדוע לא יבער הסנה. ואז הקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו, משה, משה. ומשם מתחיל דיאלוג ארוך בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו שילך לפרעה ויוציא את עם ישראל ממצרים. ומשה טוען, מי אני כי אלך אל פרעה? השם עונה לו, אתה לא הולך לבד, כי השם ממך. ואז משה טוען שבני ישראל לא יאמינו לו. בהמשך הקדוש ברוך הוא הזהיר אותו מראש, שלא יחשוב שהעסק עם פרעה ילך בקלות. ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה. והקדוש ברוך הוא יצטרך להכות את מצרים, ואחרי כן ישלח אתכם. אחרי ויכוח של 7 ימים, הקדוש ברוך הוא ציווה עליו ללכת. משה מגיע למצרים, אוסף את זקני ישראל ומספר להם על השליחות שלו. ויאמן העם. דווקא הם כן האמינו. ואז משה ואהרון עם משלחת של זקני ישראל הולכים לפרעה. כשהם מגיעים לארמון המלך, הזקנים נשמטו כולם, ובסוף נכנסו רק משה ואהרון. ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי. פרעה ענה, מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם. והוא נוזף במשה ואהרון ואומר להם, למה תפריעו את העם ממעשיו? מיד כשהם יוצאים, פרעה מוציא צו. עד אותו היום הממשל המצרי סיפק את התבן לעבדים העבריים. כעת קבע הצו שהם יצטרכו להשיג את התבן בכוחות עצמם, וביחד עם זה הם יצטרכו לייצר את אותו מספר הלבנים כמו בימים הטובים כשהממשל סיפק להם את התבן. מדוע? כי נרפים הם מתעצלים ולכן יש להם חלומות על ללכת לסבוח במדבר. תכבד העבודה
ואל ישעו בדברי שקר. לא יהיה להם אפילו זמן לחלום. באותו יום הגזרה התפשטה בכל מצרים, והעם התפזר לכל רוח כדי לקושש קש לתבן. זה בטוח לא הוסיף לאחדות ישראל, כי כולם רבים על אותו קש. אותם שוטרי בני ישראל הלכו יחד אל פרעה להתלונן ולנסות להבין מדוע נחתה עליהם הגזרה הזאת. הם צעקו אל פרעה, למה תעשה כל עבדיך? זה לא מציאותי מה שאתה מבקש. אנו מנסים להיות אזרחים נאמנים, אבל הגזרה החדשה גורמת לנו להיות מוכים על לא עוול בכפנו. פרעה ענה להם, נרפים אתם נרפים. על כן אתם אומרים, נלכה נזבחה להשם. פתאום התברר להם שהסיבה לגזרה החדשה היא משה ואהרון, בגלל שהם באו לפרעה עם התביעה של שלח את עמי. רק כמה ימים קודם כולם שמחו לשמוע את הבשורה שמשה הביא איתו, שהנה הוא הולך לגאול אותם ממצרים, ופתאום הכל התהפך. הם הבינו שהבשורה של משה היא הסיבה לצרות שלהם. בדיוק כשהשוטרים יצאו מבית פרעה הם פגשו את משה ואהרון, ומיד הטיחו בהם, אתם אלו שגרמתם להבאיש את ריחנו אצל פרעה. בגללכם באה עלינו הצרה הזאת. בבת אחת התהפכה קערה על פיה. לא עוד פרעה אשם, זוהי אשמת משה ואהרון שהם הרגיזו את המושל והכל קרה בגללם. התוכנית של פרעה הצליחה למעלה מן המשוער. כעת יהודים מאשימים יהודים בגזרות של פרעה. בעצם זה בדיוק מה שקורה היום בחברה הישראלית. כולם ביחד נלחמים בחמאס, אבל מניפים אצבע מאשימה אחד כלפי השני. הימין אומר שהשמאל אשם במלחמה, והשמאל אומר שהימין אשם בדיוק כמו במצרים. מה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא למשה? נכון שעכשיו המצב החמיר, אבל אל דאגה. כמו שלפני עלות השחר גובר החושך ביותר, משום שאור השחר קרוב לבוא, כמו כן החושך הגדול של הגלות הזו, ומשום שצריך לבוא אור גדול ביותר. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. עכשיו כשהמצב כל כך חמור, זוהי ההתחלה של הגאולה. אתה תראה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. עלינו להיות מאוחדים ולזכור שכולנו עם אחד, עם מטרה אחת. וכך גם יקרה בעזרת השם בקרוב. אחרי החושך הגדול, נזכה לראות את אורו של משיח בקרוב ממש.